יום זה מכובד מכל ימים, מכל ימים. גיבוש השבת צור עולמים. שלום לכל מי שמפרגדים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישים. לפעמים קשה לקפל סיפורים שלמים לשתי דקות, אבל אם נרצה לספר על פועלו של יצחק אבינו, יכול להיות ששתי דקות יאפילו הרבה. אם אנחנו מנפים את הסיפורים של יצחק שקשורים לאברהם, עקדת יצחק למשל, ואם אנחנו מנפים את הסיפורים של יצחק שהם כבר מול יעקב ועשיו, אנחנו נשארים בעצם עם סיפור אחד, הסיפור של יצחק והבארות שהוא חפר, שגם הן בכלל הבארות של אברהם אבינו. איך זה ש... כמעט אין לנו מה לספר על יצחק חוץ מהמשך מפעלו של אברהם. השבוע מלאה שנה לפטירתה של שרה זלבר אורבך, שהייתה ניצולת שואה וסופרת ומשוררת מבין הידועות שעסקו בתחום השואה, בין השאר הדליקה משואה ביד ושם. אחד הדברים שבניה ונכדיה הכי זכרו ממנה לאחר פטירתה, היה דבר שהתקיים בכל שנה, ממש עכשיו בחודש כסלו, בחג החנוכה. כל חנוכה, סבא וסבתא הקפידו מאוד מאוד לעשות מפגש משפחתי כזה מאוד מסורתי, ובמפגש היה טקס שעמדנו מול החנוכיה, תמיד הם חיכו להדלקת נרות עד שכולם, כולם, כולם יגיעו, ואז היו פותחים את הסידור שסבתא מצאה אחרי השואה, היא חזרה לבית שלה בגטו, ומצאה את הסידור של אמא שלה שם. היו מברכים ושרים מתוך הסידור הזה. לכאורה, היא לא חידשה שום דבר בכך שהיא השתמשה בסידור שהיא לקחה מאמא שלה, ובכל זאת המעמד הזה נחרט בזיכרון של כל המשפחה. להשתמש בסידור שהוא מהדורות הקודמים שקוראים בו שוב, הפעם מנקודת מבט של אחרי קום המדינה, הדבר הזה מחבר את הדורות החדשים לדורות הקודמים. גם יצחק אבינו, כשהוא חוזר שוב אל הבארות שחפר אברהם, אולי הוא לא עושה משהו חדש, אבל בזה הוא מוכיח שמה שעשה אברהם לא היה משהו חד פעמי, אלא זה משהו שממשיך לדורות. גם אנחנו, כשאנחנו ממשיכים איש-איש את מסורת אבותיו, אנחנו הופכים כל דור פרטי לחוליה בשרשרת הנצחית של עם ישראל. חודש טוב ושבת שלום.